מה קורה קונים בסין? מזמן לא העליתי אנבוקסינג, לא כי לא רציתי לעשות אנבוקסינגים, כי הרבה מאוד משלוחים מתעכבים, אבל כבר השבוע הבא אני הולך לעשות הרבה אנבוקסינגים, כי שתי חבילות אני הולך לאסוף מחר מהדור, חבילות מאוד מעניינות. בינתיים קיבלתי חבילה מ-DHL, הפעם לא מגירבסט, מ-eBay. בואו קצת נספר לכם סיפור הקדמה מה יש כאן. פה יש לנו סכין לגילוח, למכונת גילוח של בראון. זאת המכונת גילוח שלי, וכמו שאתם רואים, לצערי כשלא הייתי בבית, כלבה שלי, מי שעוקב אחרי עמוד בפייסבוק יודע שאימצתי כלבה, מצאה את המכונת גילוח, וזאת התוצאה. עכשיו, מכונת גילוח עובדת, אבל הסכין גם כן, היא ניסתה לאכול גם את הסכין, בקיצר, הרסה לי את המכונה, את הסכין, המכונה עצמה עובדת, הנה. זאת מכונה, דרך אגב, שקניתי בזמנו באיבאי לפני 8-7 שנים, עלתה אז המון המון כסף, עלתה לי 1,400 שקל באינטרנט, ובארץ היא עלתה אז בזמנו 2,000 שקל, היום כמובן היא עולה הרבה פחות, בכלל הסדרה הזאת עולה פחות כסף, ומצאתי סכין כזאת בזאפ ב-250 שקל, כולל משלוח, כן, כולל משלוח שיקח, אני יודע, שבוע, שבוע וחצי, ומצאתי באיבאי מוכר שמוכר את הסכין הזאת, המוכר נמצא באירלנד, שהסכין עולה 30 ומשהו דולר, וכולל, שזה 120 שקל בערך, וכולל משלוח DHL, זה עלה לי 50 דולר, וזה הגיע תוך יומיים. חבר'ה, יום ראשון הוא שלח, יום שלישי בערב, השליח היה אצלי בבית, ואז חסכתי כסף, שילמתי 200 שקל וקיבלתי את החבילה הזאת תוך יומיים, ולא שילמתי 250 שקל ולא חיכיתי לזה שבוע. אז כן, חסכתי. למה הזמנתי DHL? כי אתם יודעים, זה סכין, אני צריך להתגלח, כן? רציתי לקבל את זה כמה שיותר מהר. וואי, עד שהתיישבתי ולא שמתי לעצמי שום סכין, ודווקא עכשיו אני כן צריך. בסדר, נפתח את זה ככה, קצת בצורה עקובה, כי פה יש את המדבקה עם הכתובת שלי. שנייה, נראה מה יש פה לידי. הנה, יש לידי עט. עם עט גם נסתדר, לא? פשוט נראה לכם את הסכין הזאת. אני כבר פעם קניתי, החלפתי סכין למכונת גילוח הזאת, כי אתם יודעים, 7 שנים וזה צריך להחליף, אז פעם קניתי, נראה לי, לא, גם הזמנתי באיבאי, יכול להיות שאפילו הראיתי לכם. בכל מקרה אני מראה לכם את זה עוד פעם, כי אין לי משהו אחר כרגע להראות. מחר גם אני הולך לעשות סקירה על מה רציתי לעשות, על רמקול שקיבלתי ועוד על משהו. הנה, בואו נראה את הסכין. הנה, מקורי, כמובן שמקורי של בראון. בעמוד של המוצר, לינק יהיה מתחת לסרטון, רשומים כל הדגמים שהסכין הזאת מתאימה. אוקיי, הנה זה סדרה 9, אבל גם סדרה 7. אולי פה יש רשימה של דגמים, לא, פה אין רשימה של דגמים. בקיצור, פשוט מחליפים, מדליקים את המכונה ל3 שניות וזהו, ואפשר להשתמש, מיוצר בג'רמני, לא בסין. בואו נחליף, קצת מלוכלך אבל לא נורא, שכחתי לנקות אותה לפני הסרטון. שמים את הסכין החדשה וזהו, ועובד. זהו חבר'ה, הכל עובד. אז מי שצריך סכין למכונת גילוח של בראון, אני אשאיר לכם לינק של המוכר, תיכנסו, יש לו כמעט את כל הדגמים של בראון, אולי למישהו יש מכונה חדשה, היא ישנה, לא משנה, יש לו כמעט הכל. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, תחכו לאנבוקסינגים הבאים, לסקירות, הכל יהיה. תשימו לייק לסרטון, תעשו מנוי כאן או כאן, תודה רבה לכם, להתראות.